תודה אל השמיים. פיל שותה מים. בלו בלו, בלו בלו. הצפרדע קופצת. אחת ושתיים. הכלב מרים טוסיק לשמיים. אוף, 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 אוף. החתול מיילל. מקמר את הגב ומקער. מקמר ומקער. אומר שלום. אומר שלום. פוגש נחש. אש, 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 מתקרב אליי נחש, מתרומם, מראה לשון, הולך לישון. הכלב מבריח את הנחש. אוף, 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 אוף. כלב עושה פיפי. עושה פיפי. פוגש צפרדע. הפיל לוקח מים ומשפריץ לשמיים. ותודה ללב. תודה.